כותרת צוות היא כבר, יש בה איזושהי אמירה של לחץ לגבי ההתפתחות של העולם היהודי באירופה. אנחנו אמורים לשמוע כאן שלוש הרצאות, בנות 20 דקות כל אחת. לפי התוכנית, ג'ו טולדנו היה צריך להיות הראשון, דוקטור זביד גרוס השני, ופרופסור בנימין גרוס, שהם אינם בני משפחה אחת, אבל בני תרבות אחת, מכובדים כל אחד בזכות עצמו, עלה אחריו. פרופסור ג'ו טולדנו טרם הגיע, לחכות לו? לא. ואנחנו לא נמתין לו, אלא יפתח פרופסור בנו גרוס, פרופסור בנימין גרוס, מחוג לפילוסופיה באוניברסיטת בר אילן, על הנושא מקומם של היהדות והיהודים, אירופה בעידן של אנטישמיות. בבקשה, פרופסור בנו גרוס. אירופה, כפי שכל אחד יודע, עומד עכשיו בסימן של האיחוד האירופי. האירופה, איחוד אירופי, זאת אומרת ניסיון לאחד את אירופה כגוש אחד. וכנראה, הכותרת אומרת, שזה מצב קשה ליהודים בצוות האנטישמיות. ולמה? לכאורה, להפך, האיחוד הזה היה צריך להיות מקום נחמד, נעים בשביל היהודים ובשביל היהדות. כי באמת אירופה זו עומדת בהרחבה של המושג הדמוקרטי, המשטרים הולכים, מתעצמים ומקבלים עליהם את החוק הדמוקרטי יותר ויותר. גם כן, לא, אירופה, האיחוד האירופי, לוחם נגד כל רסיזם, כל גזענות, וגם כן הנושא העיקרי הוא התרבות המשותפת לכולם, לא פלורליזם תרבותי ולא איחוד תרבותי רק. וגם אנחנו רואים שבצורה הדרגתית האיחוד הזה הולך לטשטש את הגבולות. היום אנחנו יכולים למצוא באירופה מקצה אל הקצה בלי שום דרכון, זאת אומרת הגבולות הולכים ומשתשתשים. וכל השפה של האיחוד האירופי, אפשר להגיד שהוא פוסט-לאומי, וכל הלאומיות ואפילו הלאומנות בעיקר, אבל גם הלאומיות הולכת ומשתששת. בשביל זה ברור למדי שכל הנתונים האלה הם נתונים טובים לישראל, טובים לציבור היהודי. ואפשר להגיד שאין כאן שום אפליה, לא אפליה בעבודה, לא אפליה במעמד, לא אפליה בדיבור, לא אפליה בדיור, וגם לא בעיסוק הסוציאלי, ואפילו במעמד הפוליטי, שהרבה יהודים תופסים מקום נכבד מאוד. גם המצב הכלכלי ברוב המדינות טוב ליהודים, שכך אפשר להגיד שהאיחוד האירופי וכל הגיבוש של אירופה נראה כדבר טוב ליהודים אחרי תקופת השואה. אפשר לציין גם כן, וצריך לציין, ההתעניינות הרבה שיש בתרבות היהודית. אף פעם לא הופיעו, גם בצרפת וגם בגרמניה וגם במקומות אחרים אפילו יותר קטנים, כל כך הרבה ספרים על היהדות. והספרים האלה יוצאים לא במהדורות יהודיות, אלא במהדורות כלליות. הם נקראים, ואף פעם לא הייתה נהירה לדעת, שאיפה לדעת את התרבות ולהכיר את התרבות היהודית. גם הדו-שיח בין הדתות, ובעיקר בין הנצרות והיהדות, הדו-שיח הזה הולך ומתרחב. יש היום בהרבה מקומות, לא רק בבירות, אלא גם בערי השדה, קבוצות הנפגשות באופן קבוע בדיון, בלי שום רעיון של מיסיונריות
ודנים על הבעיות המשותפות בין הנצרות ובין היהדות ובכלל בין הדתות. כך שגם בעניין זה יש התקדמות גדולה, ואפילו בתרבות הכללית, למשל סרטים, יש פסטיבלים בנוגע לסרט היהודי, ואפילו, אני אומר אפילו, על המורות שהנושא הוא בחשיבות עליונה, זיכרון השואה תפס מקום רב באירופה, ובהרבה מקומות באירופה קבעו את היום של ה-27 בינואר כיום זיכרון רשמי לשואה. הקימו, כפי שידוע לכם, מקומות זיכרון לשואה, והשואה תופסת מקום רב בהגות של כל התרבויות האלה. למרות שיש הרבה הסתייגות, בשבילי בכל אופן, בצורה שהדברים הזה נעשו, ואנחנו עוד נדבר על זה. כך שההתאגדות האירופית, שפי שהתגבשה בבריסל, ברור שהאיחוד הזה לא היה אנטישמי, לא היה נגד ישראל, ואפילו היושבת ראש הראשונה של האיגוד הפרלמנט האירופי בסטרסבורג הייתה סימון וייל ב-1979, זאת אומרת ניצולת שואה יהודיה שהגיעה ביהדותה, כך שאפשר להגיד שעד עצם היום הזה, דרך אגב, בסטרסבורג, בפרלמנט האירופי, יש התמונה של בן גוריון עם כמה וכמה מנהיגי קהילה ומנהיגים פוליטיים שעד עצם היום הזה מופיעים בפרלמנט בסטרסבורג. והיא נבחרה, בבחירה חופשית וכללית, כך שבטח שזה מראה הרצון הטוב שהיה לאירופה בנוגע ליהדות וליהודים בכלל. גם יש כמה חוזים בין אירופה ובין ישראל שנחתמו בימים האלה וגם נמשכים עד עצם היום הזה. כך שאפשר להגיד שהאיגוד האירופי נראה לנו בהתחלה לכל אופן כחזון מבטיח בשביל עתידם של היהודים, אלה שנשארו ואלה שהתגבשו בתוך היבשת הזאת אחרי השואה. כל התמונה, הייתי אומר כמעט האידיאלית, הזאת השתבשה לפני 3-4 שנים. אפשר להגיד שמאז שנת 2000 אנחנו עדים לשבריריות של כל החזון הזה. שבריריות שאפשר להגיד שהגיעה אפילו למהפך. הקבוצות הפוליטיות מהקצה השמאלי, כמובן שמאל קיצוני, אבל לא רק שמאל קיצוני, אפילו השמאל המתון, הוא גם כן אנטי-אמריקאי, והאנטי-אמריקאיות הזאת הביאה גם כן לזהות את המדיניות של אמריקה עם ישראל וישראל עם אמריקה, וזה יוצר אווירה מאוד מאוד נגדית, גם נגד אמריקה ובהשלכה גם נגד ישראל. גם המצב הכלכלי, הגלובליזציה, השוק המשותף, שהוא בעצם יכול להיות משהו טוב בשביל אירופה וגם בשביל היהודים בכלל, אבל יש בזה גם כן אלה שלא משתלבים בתוכנית הזאת, ואלה הם בעיקר המהגרים שמקרב באו, ובעיקר המוסלמים מצפון אפריקה וממקומות אחרים, שהם גם כן יש להם קושי להשתלב בתוכנית הזאת, ואז הם מתאספים עם אלה שמזמן היו אנטישמיים, זאת אומרת הימין הקיצוני, וכל זה ביחד יוצר גוש שמתנגד לישראל. ואפשר להגיד שאנחנו עדים משנת 2000 לאנטישמיות הולכת וגוברת. לדעתי האנטישמיות הזאת שאני עוד אתאר אותה היא סימן של מחלה שהיא נוגעת לאירופה בכלל ומגלה את הנטיות היסודיות של האיחוד האירופי. הבעיה היא בעצם ההגדרה מה זה אנטישמיות. ברור שהאנטישמיות הזאת שאנחנו עדים לה בצרפת, בגרמניה ובכמה מקומות באירופה, בזמן האחרון אפילו באנגליה,
אנחנו רואים שהאנטישמיות הזאת היא לבשה היום נושא חדש, ואנחנו אינם יכולים להסכים בראייה של אירופה מה זה אנטישמיות. היום יותר ויותר אנחנו רואים באירופה בכלל, במדיה, זאת אומרת בתקשורת, תקשורת הכתובה ותקשורת האלקטרונית, כל התקשורת, יש דמוניזציה של ישראל. ישראל נראית כמיוס, תומא מחמת מיוס, בכל המקומות האלה. והיות, והיום ההודות לתקשורת הזאת הולכת וגוברת את כוחה של התקשורת מארבע כנפות הארץ, כולם רואים בבת אחת את כל התמונות נגד ישראל, וכמובן זה יוצר אווירה שהאוכלוסייה, ולא רק הפוליטיקאים, אלא האוכלוסייה העמוקה בתוך כל המקומות האלה, הם אינם מבינים, אינם רוצים להבין איך ישראל מתנגדת לטרוריזם, ולא מבינים מה הטרור הזה ומה המשמעות של הטרור הזה עבור ישראל. האי הבנה הזאת היא נובעת כמובן מזה שאירופה בכלל, אבל כמה מקומות בפרט, כמו בדיוק צרפת, שם אנחנו רואים, הם רואים את המלחמה של ישראל בתוך מסגרת המלחמה שלהם בעבר. והמלחמה שלהם בעבר, בזמנים האחרונים, אחרי מלחמת העולם השנייה בעיקר, היא הייתה אנטי-קולוניאליסטית. צרפת וכל המקומות באירופה, הם יצאו מהקולוניזם, הם רואים את ישראל היום כמדינה קולוניאליסטית, וכל המלחמה שלנו נראית כך, והטיעונים הטובים ביותר הם מתנגדים לרעיון היסודי הזה, זאת אומרת שישראל כובש עם שלו, עם זר, ובשביל זה הם מתנגדים לו. אם אנחנו מצרפים את זה לאנטי-מונדיאליסם, אלה שמתנגדים לגלובליזציה, וגם אנחנו רואים שהיום אירופה, כפי שאמרתי מקודם, היא אנטי-גזענית, חברת נענק הגזענות, הפרטיקולריות של ישראל נראית להם גזעני, ולעיתים קרובות הרעיון היסודי של בחירת ישראל, והיום של הגיבוש היהודי שמצטמצם בתוך הגבולות של עם מיוחד בארץ מיוחדת לא להם, כל זה נראה להם כמתנגד. בהקשר הזה ברור שישראל מופיעה כקבוצה קולוניאליסטית, קבוצה גזענית, וקשה מאוד להילחם נגד הרעיון הזה. הדברים הגיעו עד נפש, כפי שידוע לכם, בדורבן, שאנחנו ראינו שם שכל העולם, ובעיקר העולם השלישי, התנגד לישראל במושגים גזעניים ביותר, וכל זה יוצר אווירה נגדית נגד ישראל הולכת וגוברת. אם אני יכול לסכם את הנקודה העיקרית הזאת, הייתי אומר שמה האנטישמיות החדשה, ונראה אם היא באמת חדשה, מתנגדת בעיקר לנושא הזה שישראל הוא עם. מוכנים לקבל ישראל כדת, אבל לא כעם. ולא כעם ולא כלאום מיוחד. וההתנגדות הזאת נובעת מהשאיפה של האירופה לטשטש היום את הגבולות, ולא לקבל את ההצטמצמות של עם מיוחד בגבולות מיוחדים. זה נוגד בכלל את הדינמיות של אירופה היום. בגלל זה אפשר להגיד שאירופה אינה מבינה בכלל את המשמעות של האימפריאליזם האסלאמי. אינם מבינים ומוכנים להתפשר איתו כמעט בכל מקום. לא מבינים הסכנה שהאיסלאמיזם הזה מעמיד לא רק ליהודים, אלא בעיקר להם בעצמם. ובשביל זה לאט לאט אנחנו עדים
ומי שמבקר שם רואה את זה בעליל, אני לעתים קרובות שם רואה שבוע שבוע, חודש חודש, איך הדברים מתגבשים ביותר חוזק, רואים שהביקורת נגד ישראל היא יותר ויותר לא ביקורת על מדיניות מסוימת, אלא יש גלישה מהמדיניות של ישראל לעצם הקיום הלגיטימי של ישראל, הלגיטימיות של ישראל כעם. רואים היום שהנושא הזה שקיבל כמעט הסכמה כללית ב-1948 הולך ומצטמצם, והרבה חושבים, יש שחושבים ולא אומרים, יש אפילו שאומרים, הייתה זאת טעות שעשינו ב-1948, וכפי שהתבטא שירק בעצמו, יכול להיות שישראל היא סוגריים שיש להצטער עליהם, ויכול להיות שהוא חושב שיש לסגור את הסוגריים האלה. בשביל זה אפשר להגיד שמקבלים את היהודים כשהם קורבנות השואה, ובשביל זה גם כן רואים את האמביוולנטיות של הזיכרון של השואה, אני עוד אחזור על זה, מקבלים אותם כשהם קורבן, אבל כשישראל לוחם על עצם קיומו לא מבינים את העניין הזה, ולא רוצים גם כן להבין מה המשמעות. ובשביל זה יש כאן איזה התנגדות להיסטוריה, ולא רואים לראות מה היו הנסיבות שהביאו למצב הזה, ורוצים לדון המצב כמו שהוא עכשיו, ולהתפשר איתו. ואז היהודים שנמצאים במדינות האלה, הם כאילו נופלים במכשול. אם הם מזדהים עם ישראל, ורובם באמת מזדהים עם ישראל, אז רואים אותם כמתנגדים פחות או יותר לנטייה הכללית השוררת באירופה ולשאיפות הנראות מוצדקות. האווירה הולכת, אני הייתי אז ילד צעיר ב-1933, אבל אני זוכר עוד את הכותרות של הזמן הזה, מ-33 עד 40 לפני המלחמה, האווירה היא בעצם אותה האווירה השוררת עכשיו. בשביל זה יש להגיד שבאירופה הרוב הממשלות, אבל בעיקר בצרפת שהלכת בראש בעניין זה, לוחמות נגד האנטישמיות. יש היום הרבה הרבה חוקים נגד האנטישמיות, אבל מצד שני, מצד אחד יש כמובן המלחמה הזאת נגד האנטישמיות, ומצד שני יש אישור, ולפעמים הרבה יותר מאישור, להתקפות נגד ישראל ולאי הבנה של המצב בו נמצא ישראל והלגיטימיות של הקיום היהודי. בשביל זה נראה לי שהממשלות אינן מצליחות על השטח להתנגד לאנטישמיות, שהיא תופסת יותר ויותר זמן. זה מביא אותנו לראות עכשיו, אחרי המצב הזה, איך היהודים והקהילות היהודיות הן מנסות לתת תגובה למצב הזה. מההתחלה, בהתחלת אחרי מלחמת העולם השנייה, בשנים הראשונות, כל הבעיה הייתה כדי לשמור על הזהות היהודית בחברה פתוחה. יש לציין שיותר מ-50% יש שם נישואי תערובת, אבל מאז שנת 2000 המצב הולך והרבה יותר מסתבך מהתקופה הזאת. האנטישמיות גולשת לאנטי-ציוניות, ואנחנו עדים למועקה של הקהילות ושל היהודים בכל המקומות האלה. התגובה הראשונית, ויש לציין את זה, של הקהילות האלה, היא להילחם נגד האנטישמיות. זה דבר חדש. זה לא היה ב-1933, ואפשר להגיד שהקהילה היהודית בכללותה למדה את הלקח מהדבר הזה. הם מתארגנים, הם לוחמים נגד, הם ניגשים לממשלות, הם מפעילים את הלובי היהודי בכל המקומות האלה, וגם אפשר להגיד במידת מה בהצלחה. וגם מוכנים להגיד
מוכרחים להגיד שהם מארגנים בעצמם סלף דפנס בכל המקומות, בכל המוסדות. יש היום אחראים על הביטחון, והם יהודים, לעתים קרובות גם ישראלים, הלוחמים, ומתנגדים מעשית לכל מה שקורה. וגם הנוער מתארגן להתנגד לאנטישמיות בפועל. אבל זה יוצר גטואיזציה של היהודים בכל המקומות האלה. החברה היהודית היא הולכת ונהפכת למשהו שהוא לא שייך במידת מה לכלל של החברה. יותר ויותר הם נראים כקבוצה מיוחדת, מה שלא היה מקודם. מקודם היה דווקא המלחמה בעבור החופש של הפרט. היום אנחנו רואים יותר ויותר שהיהודים נראים בעיני אחרים, ולאט לאט גם בעיני עצמם, כגוש מיוחד שאין לו חלק בכל השאיפות של האוכלוסייה הכללית. ובשביל זה אנחנו רואים שיש יותר ויותר נטייה לעזוב את המקומות האלה. לא תמיד לישראל, כאן נראה לי שישראל אינה עושה מספיק כדי להסביר את המצב הזה. יש יהודים שהולכים לקנדה, לארצות הברית, לאוסטרליה, יש גם עלייה גוברת בנוגע לישראל. אני אסיים ואגיד שכל הקשיים האלה שאנחנו עדים לה, לדעתי, הם עדות לקושי שיש לאיחוד האירופי להתאגד. למה? כי השאיפה באירופה היא היום לטשטש כל מלחמה, לראות את הזהות כזהות מלאה שאפשר, וזה הלקח שהם למדו מההיסטוריה של המלחמות צרפת, גרמניה, למדו שאפשר לפרש את כל מלחמה ולהגיע להסכמה בכל מקרה. זאת אומרת, הזהות הולכת באיחוד אירופה ליצור איזה איחוד, אבל הם אינם יודעים איך לעכל את הנושא הזה, מה יהיה המדיניות, מה המצפון הפנימי, מה התודעה של אירופה כזו. הולך אירופה מחפש את עצמה, ובשביל זה הם מתנגדים כאן לרעיון היסודי של ישראל כמדינה, אבל גם של ישראל כעם. היהדות כיהדות היא אומרת דווקא שיש משהו מיוחד ביהודים, שאי אפשר להכניס את זה בתוך איזה איחוד כללי. ישראל הולך היום, קיום של מדינת ישראל אומר מה? שהיהודים הם לא היו מסוגלים, לא היו רשאים להתאחד בתוך המדינות האלה. אנחנו כאן בעצם קיומנו, אנחנו סימן של מכשול שהיה, של זהות שהיא מסוגלת לאחד את כולם. עצם הקיום שלנו אומר שיש בישראל משהו מיוחד. ובסופו של דבר אני אגיד שכל הניסיון הזה למצוא גבולות שמשתשתשים, עם שהוא עם אחד, למרות שהוא לא יודע לאן הוא הולך באירופה, ניגש חזיתית עם הקיום היהודי שאומר שיהודים הם במשהו שונה מכל העמים האלה. והאנטישמיות שקיימת היום באירופה ושכולם עדים לה ושאי אפשר להתכחש אליה, היא אומרת לאירופה, התוכנית שלכם, של האיחוד, עומדת כאן בסימן שאלה. עצם העובדה שאי אפשר לעקור את האנטישמיות הזאת, שהיא הולכת מכל מיני סיבות שאמרתי מקודם, סיבה של אנטישמיות ישנה ואנטישמיות חדשה, כל זה מתגבש ביחד כדי להגיד לאירופה, התוכנית שלכם, של האיחוד, יש לה סימן שאלה. ואתם צריכים, ואני חושב שזה התפקיד היום, אתם צריכים לקחת בחשבון את המיוחד של עם ישראל. דוגמה אחרונה לעניין זה, זה דווקא המקום של השואה. לו היה לי יותר זמן, הייתי מפתח את הנושא הזה. אמרתי לכם שיש היום יום זיכרון לשואה כמעט בכל המקומות, אבל מה שרואים בשואה, זאת הנקודה. מה רואים בה? רואים בה מלחמה נגד האנושות. השואה מופיע
בכל הלשונות האלה בתוך גזענות. ודעקה לדעתי, השואה אמנם נגעה באנושיות בכלל ובכל המוצב, המושג של צלם אלוקים, אבל השואה לא הייתה נגד האנושיות, היא הייתה נגד היהודים. ואם רוצים באמת, ויש צורך בזה, לעקור את הזיכרון של השואה מתוך אירופה, יש להכיר, וזה היה הבידוי האמיתי, שהשואה הייתה נגד היהודים בגלל שהם יהודים. לא מבלי שזאת הייתה מלחמה נגד הפשיזם, כפי שזה הופיע עד עצם היום הזה במזרח אירופה, ולא כמו שזה מופיע היום נגד האנושות בכלל, אלא היה כאן איזה חטא מיוחד נגד ישראל. כשאירופה יכיר את זה ויוציא מעצמו את את המחלה העמוקה הזאת המלווה את אירופה מקדמת דנא, מהגירוש של היהודים מצרפת, מגרמניה, מאיטליה, מאנגליה ומכל המקומות האלה, שבמשך אלפי שנים הם לא הצליחו להתמודד עם המיוחד שיש בעם ישראל, אז יכול להיות שהאנטישמיות גם באירופה תרד. עד אז יש לנו לפחד בעניין זה, ויש לארגן את הקהילה היהודית לדעתי להתמודד עם הבעיה הזאת בכבוד, לפני, לא רוצה להפחיד שיבוא זמן פורענות, אבל שיהיה צורך לכל היהודים האלה לאט לאט לעזוב את אירופה. אנחנו מאוד מודים לפרופסור בנו גרוס, שבצוות של 20 דקות הצליח לסרטט בצורה בהירה ועניינית ונקודתית את הפרובלמטיקה הקשה שבו נמצא שבו אנחנו כולנו נמצאים, ובמיוחד היהודים בצרפת. מעניין לעניין באותו עניין, אני שמח להזמין את ג'ו טולדאנו, מנהל מחול אנדרה נהר בפריז, שהגיע לכאן לכנס הזה, ושהוא עוסק באחת הנקודות שהמשימות שפרופסור בנו גרוס זה אתה הציג בפנינו, בחיזוק הזהות היהודית במערכת החינוך שם. נושא ההרצאה שלו הוא סוציאליזציה והוראת טקסטים כיוצרי זהות בבתי הספר היהודים בצרפת. בבקשה. טוב, אני מודה לפרופסור בנו גרוס שהסכים להתחיל. אני לא יודע למה זה קרה, אבל אני בטוח שזה היה חשוב שיקרה ככה, כי פרופסור בנו גרוס קדם לי במכון אנדרה נהר, שהוא אחד ממייסדיו, וגם מה שאמר היה נחוץ לכל מה שנאמר, גם זהבית וגם אני. קטונתי מלדבר לפניכם פה, מעל במת מכון ון ליר בירושלים, בכנס הבינלאומי הזה על חינוך, קהילה ונורמה. הרי שאני לא חוקר וגם לא הוגה דעות, אלא אחד מהפועלים הפשוטים שרוב הנאומים פה מנסים לדבר עליהם, המחנכים היהודים. המקום בו אני מבצע את עבודתי נקרא בשם איש רוח של סוף המאה ה-20, שהיה גם כן איש דרך של פרופסור בנו גרוס. הם עבדו ביחד, למדו ביחד, פרופסור אנדרה נהר, זיכרונו לברכה. נכון, אנדרה נהר הוקם על ידי הפדרציה היהודית של צרפת, FSJU, בשיתוף פעולה עם בתי ספר וגופים קהילתיים וציוניים, ובחתימת חוזה עם משרד החינוך הצרפתי, וזו נקודה חשובה מאוד. הפעילות העקרונית של המכון היא הכשרת כוח אדם להנהלה ולהוראה בשירות בתי ספר יהודים, וגם לטובת כמה בתי ספר באירופה ובצפון אפריקה. הנתונים שהתכוונתי להביא לפניכם היום, כתבתי אותם בצרפתית, שהיא שפתי העברית הטבעית, ומפני
שלמכון ון ליר נודע לי אתמול שלא הייתה אפשרות לתרגם, אז השתדלתי אתמול בערב לעשות תמצית של הערותיי בשפה העברית. וכתלמיד לשעבר של בתי ספר יהודים במרוקו ובצרפת, הרי אני כאילו עומד לפניכם במבחן בעברית ואני מבקש את סולחנותכם. העברית אינה שגורה בפי שרק מדי פעם יוצא לי לדבר עם קולגים, ברוך השם שהיא, כמו לכמה יהודים, שפת תפילה, זמירות לשבתות ולימים טובים, קריאת מאמרים ולפעמים גם ספרות מקצועית. חשוב להגיד שבנוגע לספרות המסורתית, קל יותר מאז שנות ה-80, בזמן שהצעירים סגרו את ספרי מרקס ומאו, שהתחילו לגלוש בתלמוד, במדרש וגם בזוהר, קצת בעברית, בעברית ובארמית, מצב זה הביא לתרגום כמעט של כל ארון הספרים היהודי ולהפצתו בציבור הרחב הדובר צרפתית. מה שלא היה דבר אפשר לחשוב עליו, מפני שהשוק הדובר הצרפתי לא כמו השוק שדיברנו עליו אתמול באנגלית, ומה שאמרנו על ארץ קרול ועל כל מה שאומר שקורה בארצות הברית. ההערות האישיות האלו הם באו להעיר נקודה מרכזית וראשונה שאולי קיימת בכל העולם, אבל בצרפת זה נקודה מרכזית היום, על מה שקורה ברוב בתי הספר היהודים. לימוד השפה העברית לוקה בחסר. וכולם מודעים לזה, גם ההורים, גם המורים, גם המנהלים וגם צוות המכון, שאנחנו כ100 אנשים הולכים ושווים מבתי ספר בתוך הכיתות, ואנחנו יושבים עם מורים ואנחנו רואים את המצב ששום אחד היום לא רואה לו פתרון באופק קרוב. ברשותכם כמה מילים גם כן על הטקסטים היהודים שדיברתי עליהם עכשיו, שקריאתם וניצולם על ידי התלמידים גם כן לוקה בחסר. מכמה סיבות שאולי גם כן נוכל לפתח אחרי ההרצאות, כי גם פרופסור גרוס וגם זהבית גרוס דיברו על זה או יכולים לדבר על זה. ברוב בתי הספר היהודים לא מצליח התלמיד בסוף הלימודים לגלוש לא בדף גמרא ולא בדף משנה, ואולי גם כן לא בדף של תנ"ך, באופן מספיק אוטונומי וברמה שהוא מגיע אליה בספרות הצרפתית הכללית או בספרי פילוסופיה, אם הוא היה במגמת של פילוסופיה. זהו המצב, ואלו הן האתגרים שעומדים לפנינו: שליטה בשפה העברית וקריאה אוטונומית של כתבי קודש. אתם יכולים לשאול, ובצדק, מה טיבו של בית הספר היהודי הזה? התשובה לא קלה, כי ומה שאמר פרופסור גרוס לא נותן תשובה על הכל, כי זה כבר הרבה שנים שהבית ספר היהודי אין לו מקום, אין לו מספיק מקום כדי לקבל את כל הדרישה. השנה בית הספר היהודים סירבו עד 5,000 תלמידים שרצו לבוא אליו, בזמן שהבית הספר הצרפתי, כולם יודעים, הוא אחד מהכי טובים בעולם, שבדרך כלל רמת הלימודים בו היא הכי מוצלחת, ושיש לנו ברוך השם משרד חינוך שכמעט כל שנה עושה רפורמה, כי הוא יודע שהציבור לא משלים מעולם עם המצב.
התשובה לא קלה, כי בית הספר היהודי הצרפתי יותר מדי צעיר בצורתו הנוכחית. זה לא הרבה זמן, רק 20 שנה, ואפילו פחות בשביל כמה מהם, שרוב בתי הספר הוצרכו לחתום חוזה עם הממשלה, שהביא איתו מימון מכובד ויציב, קריטריונים, משאבי אנוש, ונוסף על זה אולי הכי חשוב, פיקוח על הלימודים הכלליים. התפתחות זו נתנה לבתי ספר היהודים כוח אטרקציה עצום, שההורים ממשיכים לדאוג אחרי לימודים מוצלחים באוניברסיטה או במכללות מצוינות. באותו זמן בתי הספר עבדו את אשתנותיהם הראשונות, כי הזמן ללימודי יהדות ירד באופן דרסטי ועבר מ-20 עד ל-9 שעות ביסודי ועד ל-4 שעות בעל יסודי. מה כבר אפשר ללמוד בשעות אלו, נוסף על כן שהן מוקדשות לתכנים שלא מועילים באמת לבחינות בגרות. הרי אני מתכוון להוסיף עוד שלוש התפתחויות שאנחנו מתמודדים איתן. א', לעומת מה שהיה בעבר לאחרונה, הקהל הרחב מסתפק בביטוי בית ספר יהודי, אקול ז'ויב, ללא צורך לשום צביון מיוחד. בגדול, אפשר לומר שהמושג זרמים, שהרבה דיברנו עליו אתמול, נעלם אט אט לפחות מן הקומוניקציה הציבורית. וזה למרות ההשקעות החשובות שגופים ישראלים ואמריקאים תרמו בכדי להרחיב את הטריטוריה שלהם בעולם. בעוד שבתי הספר היהודים, וזה נקודה ב', הולכים ומתרחבים וגם גדלים, מספר התלמידים, אמרתי, עלה ב-15 השנים האחרונות מ-15,000 תלמידים לכ-30,000 תלמידים. זאת אומרת ש-30% מהילדים בגיל בית ספר של הקהילה הולכים לבית ספר יהודי. הולכת וגודלת הדרישה האיכותית. והדרישה האיכותית הזאת של ההורים וגם של הילדים, ובדרך כלל של כל הקהילה, כל יהודי שאתה פוגש אומר שהבית ספר יהודי לא בסדר, לא מלמדים מספיק דברים, לא עושים הרבה על ישראל, לא מקבלים הרבה אינפורמציה על מה שיהיה אחר הבית ספר. הדרישה האיכותית הזאת לא נראה לה גבול היום. ההתפתחות הזאת, וזה חבל, הרסה עד עד את התשתית העצומה של החינוך הבלתי פורמלי של אז, שכולם מכירים בזה שהייתה אחראית לבניית יהדות צרפת ולעיצוב זהותה העכשווית. התוצאה מזה היא שנתווספה עוד דרישה לגבי בית הספר, והיא שלא יהיה רק מסגרת לימוד כמו בתי הספר הציבוריים, כי בצרפת הבית ספר זה לא מקום לחינוך, אלא דורשים מהבית ספר היהודי שיקח על עצמו מטלה חינוכית שקשה תמיד להורים להביע אותה בבירור, ובפרט בענייני דת ובענייני מה שיכול לקרות בבית. וזה עוד אתגר. נקודה שלישית וסופית. בצרפת שוררת סובלנות כזאת, שאולי זה לא הארץ היחידה, אבל בצרפת זה באמת כמעט תרבות כללית, שאין רואים סתירה בקהילה היהודית בין הליכה לבית כנסת בשבת בבוקר ונסיעה במכונית אחרי הצהריים. ואף לא יעלה על הדעת להדביק על משפחות כאלה
תווית זו או זו, ולא לא אומרים בצרפת שזה ליברלי או קונסרבטיבי, זה לא קיים בתרבות הצרפתית. לכן הרבה תלמידים המשתייכים למשפחות כאין אלו מגיעים בנטורלמן לבתי הספר היהודים, למרות היות בית הספר האלו חשובים כאורתודוקסים. רוב בני הדור, וזו אחת הדרישות של המנהלים שאנחנו עובדים איתם, איך להתמודד עם תלמידים שבאים ממשפחות שלא רק לא יודעים הרבה, אלא גם לא עושים הרבה. רוב בני הדור שלנו, שהוא הראשון או השני של ניצולי השואה, או של מהגרים מצפון אפריקה, מאמינים שיקח זמן לבנות אורח חיים יהודי אותנטי. אולי זה הסיבה של הסובלנות שדיברתי עליה. בין כל הדברים המאפשרים אורח יהודי כגון מסעדות, בתי כנסת, בתי מדרש, תחנות רדיו ועיתונים, בית הספר היהודי תופס מקום מרכזי כפי שאמרתי, הדרישה אליו היא גם כמותית וגם איכותית. האתגר שנוגע מזה למכון שלנו הוא ללוות את בתי הספר בבניית דיאלוג עם המשפחות. גמרתי את דבריי. תודה רבה. אנחנו מאוד מודים לג'וטו לידאנו, שאני חושב, בדרך כלל אומרים מציון תתה תורה, אבל לפחות בתחום אחד, אני חושב מותר לנו לקוות שמצרפת תצא תורה לכולנו, כיצד אפשר לדבר על זהות יהודית כוללת כאשר, ולא להיכנס לשסעים בהגדרות של אתה חרדי, אתה ציוני דתי, אתה חרדלי וכולי, וכל אחד ואחד מתגדר בבקעה שלו. אולי כורח הנסיבות של ההוויה היהודית בצרפת הביאה גם איתה את הברכה הזאת של פתיחות, שאולי אפשר לקוות היא תקרין, למרות הממדים המצומצמים שלה, קצת גם על האתוס שכאן בישראל קיים. אני חושב שיד ההשגחה הייתה שסדר ההרצאות השתנה, מכיוון שמבחינה מבנית פנימית באמת בהרצאתו של פרופסור בנו גרוס הייתה, הכינה לנו את התשתית הרחבה שממנה אנחנו שמענו עכשיו את ההתייחסות הממוקדת לשאלות הזהות היהודית וההתמודדות של בתי הספר היהודים בצרפת מג'וטו לידאנו. ואחרונה חביבה עכשיו נשמע את דוקטור זהבית גרוס, שהיא מבית הספר לחינוך בבר אילן במרכז רפפורט לחקר ההתבוללות ולחיזוק החיוניות היהודית, חוקרת בתחומים רבים ורחבים של החינוך היהודי כאן בארץ, ואני שמחתי לגלות שיש לה יד גם כן בחקר החינוך היהודי בצרפת. נושא ההרצאה שלה הוא מפילנטרופיה למריטוקרטיה, בתי ספר היהודיים במדינות הפרנקופוניות. היא ביקשה ממני לא לנסות ולפנח בעצמי את המושג מריטוקרטיה, ולכן כולנו תאבים לשמוע אותה. בבקשה, דוקטור זהבית גרוס. אולי עוד מעט פרופסור. אני אפתח ואומר שבאמת אני מאוד שמחה על סדר הדברים הזה, ואני רוצה לספר לכם סתם אנקדוטה מקצועית. כשאני התחלתי את העבודה שלי בבתי הספר, היה לי קשה מאוד להיכנס לאתר המחקר, מכיוון שהייתי ממש זרה וחשדו בי שאני אולי לא יודעת צרפתית. אגב, זה היה היתרון הגדול במחקר שלי, שדיברו המון דברים לידי והם חשבו שאני לא מבינה, ויכולתי כחוקרת ומהבחינה האנתרופולוגית להבין הרבה מאוד דברים שלא ידעתי. אבל ג'ו, אל תספר את זה עוד, כי זה מוקדם, זה ככה גיליתי איזשהו סוד מקצועי. והדבר השני שמאוד עזר לי זה דווקא השם המשפחה שלי.
בכל בית ספר שאליו הגעתי, או אישיות ציבורית שאליה הגעתי בצרפת, השאלה הראשונה ששאלו אותי אם אני הבת של בנו גרוס. אז היום זו הייתה הפעם הראשונה שהייתה לי הזדמנות לספר את זה לפרופסור גרוס, וזכיתי מן ההפקר, מה שנקרא. המחקר שלי מתחיל מהלכת יסוד מאוד חזקה שכבר דובר עליה, סרג'יו דלה פרגולה דיבר עליה בתחילת הכנס שלנו, וגם כן דוקטור האווי דיצ'ר, שחינוך יהודי הוא תנאי הכרחי לירידה בשיעור ההתבוללות. חינוך יהודי טוב הוא אמצעי לחיזוקה של הקהילה היהודית וערובה להמשכיות יהודית. והשאלה היא באמת האם בתי הספר היהודיים בפריז, בבריסל ובז'נבה במתכונתם היום מהווים גורם משיכה לכלל היהודים הגרים שם, והאם יש ביכולתם לשמש סכר בפני ההתבוללות. מצד אחד שמענו, כפי שאמר ג'ור טולדנו, ואגב אני אוכל להגיד שג'ור הציג את עצמו בצורה מאוד צנועה, ושתדעו לכם שהוא אחד מאנשי המפתח המרכזיים בחינוך היהודי בצרפת, ויש לו הרבה מאוד זכויות, ואני מוכרחה להגיד שהוא גם אחד האנשים הראשונים שאיתם נפגשתי כשהבאתי את המוצג הסופי פחות או יותר של דוח המחקר, שהוא דוח מאוד ביקורתי, מאוד מאוד קשה, והאופן הפתוח שבו הוא היה מוכן להתמודד עם השאלות המאוד קשות שהעליתי בעבודה הביקורתית הזאת מאוד עודדו אותי להמשיך הלאה לחקור את הדברים, והוא היה זה שפגש אותי כאן ואמר לי, זהבית, חייבים להמשיך עם הדברים האלה הלאה, ואני מאוד מודה לו על העידוד הרב הזה, וזה פשוט גם כן איזשהו פתיח חשוב לקראת מה שאנחנו הולכים לדבר. עכשיו, מצד אחד יש בריחה המונית מבתי הספר הציבוריים מסיבות ביטחוניות קיומיות, כפי שג'ו אמר קודם לכן, ולכן יש צורך בהקמת בתי ספר חדשים, כאשר ישנן שלוש שאלות עיקריות בהקשר של ההתפתחות הזאת. השאלה הראשונה היא, האם בתי הספר החדשים יהיו דומים לבתי הספר הקיימים, וכיצד אפשר למשוך לבית הספר היהודי תלמידים ממשפחות ממעמד סוציו-אקונומי גבוה? וזאת מכיוון שרוב התלמידים שמגיעים לבתי הספר, באמת יש עלייה של תלמידים, הם עדיין לא מאותה שכבת אוכלוסייה שהיא נקראת האוכלוסייה המתבוללת, שהיא בדרך כלל שייכת למעמד הסוציו-אקונומי הגבוה. בית הספר היהודי עדיין לא הצליח לפתוח את שעריו בפני האוכלוסייה הזאת, ואני גם אתייחס לדברים האלה אחר כך בהמשך. השאלה הנוספת, השאלה השלישית שהיא חשובה מאוד בהקשר הזה, היא השאלה האם בית הספר היהודי במתכונתו היום משקף את רמתה הגבוהה של האוכלוסייה היהודית הפרנקופונית החיה בליבה של תרבות אליטיסטית, התרבות הצרפתית, והאם הוא מסוגל להיענות לצרכיה. כאשר נקודת המוצא שלי היא ששיפור רמתו ואיכותו של בית הספר הינה אמצעי מרכזי לחיזוק הקהילות היהודיות במדינות הללו, כאשר כמובן הדיון שלנו יהיה ברובד האסטרטגי, כי אנחנו רואים את השאלות האלה כשאלות, שלושת השאלות האלה שהצגתי כשאלות של קיום לגבי עתידן היהודי של הקהילות היהודיות במדינות הללו. אני לא יודעת למה קפץ לי אוקיי. למחקר שלי היו מספר שאלות, אני אתמקד בדיון שלנו בשאלות הבאות. שאלה ראשונה, מהן הסיבות העיקריות שבגינן שולחים היהודים את ילדיהם לבית הספר היהודי? שאלה שנייה, מהן הסיבות העיקריות שבעטיין לא שולחים היהודים את ילדיהם לבית הספר היהודי? והשאלה השלישית, מה קורה בפועל בבית הספר היהודי בקהילות הנידונות? מהן הבעיות העיקריות שבית הספר מתמודד עמן, ומהו המבנה הארגוני של בית הספר. בעצם המטרה המרכזית שלי היא בעצם להגיע לשאלה האחרונה של המבנה הארגוני והקשר שלו לכל הסוגיות שקשורות לשאלות הזהות. כלי המחקר שבהם השתמשתי היו רעיונות פתוחים, רעיונות ממוקדים. המחקר הזה הוא בעיקרו מחקר איכותי. כרגע אני נמצאת בשלב מתקדם של ניתוח של מחקר כמותי שעדיין
לא סיימתי אותו, אבל מה שאני הולכת להציג כרגע זה באמת את תוצאות המחקר האיכותי שנעשו על ידי רעיונות ממוקדים, תצפיות פתוחות וניתוח של מסמכים. אוכלוסיית המחקר הייתה 10 בתי ספר יהודיים שנבחרו לשמש אוכלוסיית המחקר, 6 בפריז, 3 בבריסל ובית ספר אחד בז'נבה. רואינו בהם מנהלים, מורים והורים, בנוסף עליהם רואינו ראשי קהילות, רבנים, בוגרי החינוך היהודי, בעלי תפקידים מתפקידים שונים, גבאי בתי הכנסת, אנשי שגרירות שקשורים לקהילות וכולי. לביצוע המחקר נבחרה מתודולוגיה של Grounded Theory, מכיוון שנושא המחקר חדש למדי ונדרשת קונספטואליזציה ובנייה של מסגרת תיאורטית כללית שעדיין אינה נמצאת. וממצאי המחקר נותחו בעיקר על פי ברסון, אייזנר וקצת עבודה שאני עשיתי. החידוש במחקר הזה, וזה אני הייתי רוצה לעמוד דווקא בכנס המיוחד הזה, שנמצא חומר מועט למדי בנושא החינוך היהודי במדינות הפרנקופוניות. בדרך כלל כשאנשים מדברים על החינוך היהודי, הם בדרך כלל מדברים על החינוך היהודי בארצות הברית, ואז או בישראל, ומה שיצא זה שנתקבלה מפת מחקר בעלת אופי ביפולרי, ישראל, ארצות הברית, תוך כדי התעלמות מוחלטת ממקומם של מרחבים יהודיים חשובים נוספים בעולם שראויים למחקר. היהודים החיים במרחב הפרנקופוני מקיימים את יהדותם בתוך הקשר תרבותי פוליטי מאוד מאוד ייחודי, ופרופסור בנו גרוס עמד על העניין הזה, ויש לבדוק אם אכן מתקיימת אינטראקציה בין ההקשר התרבותי והשפעתו על עיצוב התכנים ותהליכי הזהות בקרב יהודים הללו. עכשיו רוב המחקרים בעיקר נעשו סקרים על ידי דוקטור אריק כהן, נעשו על גם כן סרג'ו דלה פרגולה עשה מספר עבודות, ונעשו רוב העבודות נעשו על צרפת, ויש צורך לראות מה קורה במרחב הפרנקופוני כולו, כלומר מה קורה בבלגיה, מה קורה בז'נבה, ואני מאוד מקווה להרחיב את המחקר הזה גם למונטריאול כאתר פרנקופוני נוסף, כדי להבין את השאלות הללו בצורה מהותית יותר. אני רק רוצה להגיד שאחת מהנחות היסוד שלי הייתה שיש קשר בין שפה וזהות, ולכן ההקשר הפרנקופוני הוא מאוד משמעותי כדי להבין את הסוגיה הזאת. אנחנו עכשיו נעבור לממצאים. רוב ההורים שלא שולחים את הילדים שלהם לבתי הספר טוענים שבתי הספר הם ברמה נמוכה מבחינה מקצועית. יש להם גם כן טיעונים אידיאולוגיים, הם טוענים שיש צורך באינטגרציה בתוך תרבות הרוב, והיו גם כן טיעונים מאוד מעניינים ויצירתיים אחרים שקיבלתי, שהיו הורים שאמרו, אני מעדיף שהילד שלי ילמד בבית ספר לא יהודי, ואז היהדות שלו תהיה יהדות אקטיבית ולא יהדות פסיבית כפי שהיא מתקבלת וניתנת מן המוכן בבתי הספר היהודיים. בכלל על כל התוצאות הללו יכולתי לדבר כשיחה נפרדת, אבל אני מעדיפה, אבל זה רקע מאוד חשוב כדי להבין את מה שאנחנו נדבר לאחר מכן, לכן אני קצת אדלג על הדברים הללו. היו גם טיעונים אינסטרומנטליים, כמו למשל הטיעון של הכסף, שבתי הספר מאוד יקרים, הם בתי ספר פרטיים. טיעונים כמו למשל הנושא של מרחק, בית ספר רחוק מדי, או היו מספר טיעונים, לא היה מקום בבית ספר ולכן בחרתי דווקא בבית ספר לא יהודי. והיו טיעונים פדגוגיים כמו הטיעונים שבבתי הספר היהודיים יש המון בעיות משמעת, שהם לא כל כך נקיים והם לא אסתטיים כמו בתי הספר הלא יהודיים, שהבית הוא סוכן יהודי משמעותי יותר ולכן אין צורך בכלל בבית ספר יהודי, ומספיק התלמוד תורה ביום ראשון ולא צריך שום דבר מעבר לזה. לעומת הטיעונים הללו היו טיעונים של הורים ששלחו, אגב את כל הטיעונים הללו קיבלתי מהורים שלא שולחים כמובן את הילדים שלהם לבתי ספר יהודיים, ושאלתי כמובן הורים ששולחים את הילדים לבתי ספר יהודיים מדוע הם שולחים אותם, והטיעונים היו טיעונים פסיכולוגיים, בעיקר העניין של האווירה המשפחתית, החממה המגוננת, התבגרות בתוך קבוצת שווים יהודית. היו טיעונים אידיאולוגיים שחינוך יהודי הוא סכר בפני ההתבוללות, וטיעונים, היו כמה שגם דיברו על טיעונים מקצועיים שרמת הלימודים דווקא טובה בבתי הספר הללו. וכששאלתי את המנהלים מה דעתם על הטיעונים שאמרו ההורים, הם טענו שהורים לא שולחים את הילדים שלהם לבתי ספר יהודיים בעיקר מסיבות מעמדיות חברתיות, בגלל הרצון שלהם לניעות חברתית בתוך תרבות הרוב וכולי.
עכשיו, לבתי הספר היהודיים במדינות הללו יש למעשה ארבע בעיות עיקריות. הבעיה הראשונה היא הבעיה של משאבים. מצבם הכספי של רוב בתי הספר ירוד, הם נעדרי ציוד בסיסי מודרני. דוקטור האווי דיצ'ר דיבר כאן על זה שיש הרבה כסף בחינוך היהודי. אני בכל אופן לא ראיתי את הדברים האלה בפועל בבתי הספר הללו. המצב שלהם פשוט ירוד, וזאת אחת הסיבות שאני חשבתי בזמנו עם ג'ו טולדנו, שאנחנו צריכים להביא כמה בעלי מאה להסתובב איתי ביחד בבתי הספר, להבין על מה בדיוק אני מדברת. מעמדם הכלכלי של המורים הוא פשוט קשה ביותר. תנאי העסקה של רוב המורים בחינוך היהודי באזורים הללו הם ממש מחפירים. אמנם רוב המנהלים טוענים שהשכר שלהם נמצא בהתאמה לטבלאות השכר הכלליות, אבל זה ממש לא נכון. והראיה שרוב המורים מחפשים השלמת הכנסה בבתי ספר אחרים, דבר שמאוד פוגע בחינוך היהודי, מכיוון שמנהלים בבתי ספר לא יכולים להקים צוות קבוע של מורים, כי כל שנה הם מתחלפים כשמקבלים הבטחה לשכר גבוה יותר בבתי ספר אחרים. הסטטוס החברתי של המורים הוא מאוד נמוך. רוב המורים הם ממוצא ספרדי, ומעמדם, זה לא אומר שמוצא ספרדי הוא מעמד נמוך, אבל אני פשוט מציינת את זה כעובדה, ומעמדם והמעמד הסוציו-אקונומי שלהם הוא מאוד מאוד נמוך. והדבר האחרון, שהוא דבר מאוד קשה, שג'ו כבר עמד עליו בדבריו, הרמה המקצועית של המורים. רוב המורים למקצועות היהדות, אני כמובן מתייחסת אך ורק למקצועות היהדות, רוב המורים אינם בעלי הכשרה מקצועית פורמלית, או דידקטית או דיסציפלינרית, שמכשירה אותם לעסוק בפועל במה שהם מלמדים. אין להם תעודות ואין תוכנית לימודים רשמית מקצועית מובנית, מסתמכים על כל מיני תוכניות שנעשו לפני 20 שנה על ידי מדם פיקר ועל ידי משפחת פיקר, אבל אין איזושהי התחדשות ומקצוענות בתחום הזה. יחס אני רואה ששוב זה קפץ. אני בכל אופן רציתי להראות לכם, היה לי דווקא גרף מאוד יפה שמראה שארבעת המרכיבים הללו קשורים אימננטית זה בזה ויוצרים מעגל קסמים שלעיתים קשה מאוד לצאת ממנו. אבל למרות כל הדברים המאוד קשים שאני אומרת עכשיו, חשוב לי לציין שרוב המורים חדורי מוטיבציה גבוהה מאוד להנחלת ערכי היהדות. הם מסורים מאוד לתפקידם ובעלי תודעת שליחות וייעוד עמוקה, ולכן מאוד הצטערתי לראות את המצב ואת הקונטקסט שבתוכו הם בעצם עובדים. היחס של ההורים למורים הוא מאוד מאוד מעניין. כלומר, מבחינה מקצועית הסטטוס שלהם מאוד נמוך בעיניהם, אבל בבית ספר קיימת תופעה פרדוקסלית, ככל שהסגל נבדל יותר מההורים מבחינה דתית, כפי שג'ו ציין קודם לכן, אז כך עולה ערכו בעיני ההורים, שכן ככל שהסגל דתי יותר, כך הם נחשבים בעיניהם כיהודים טובים יותר. הדתיות של המורים היא למעשה המשאב העיקרי המעניק להם סטטוס ויוקרה יחסית גבוהים יותר מזה שיש להורים. אבל גם הנושא הזה הוא מאוד מאוד בעייתי, ואני מקווה שתהיה לי אפשרות להסביר לכם את זה אחר כך בהמשך. בכל אופן, זה היה בעצם התרשים שהייתי אמורה להראות לכם קודם לכן, המעגל הקסמים שנוצר בין ארבעת המרכיבים הללו. אני רוצה עכשיו להתייחס למבנה הארגוני של בתי הספר, מכיוון שיש לו משמעות חשובה מאוד כדי להבין מה קורה בבתי הספר. כפי שאמרתי לכם, היה לי קשה מאוד להיכנס לאתר המחקר. השאלה הקלה ביותר, אני הבנתי שאני צריכה למצוא איזושהי שאלה שדרכה אני אוכל להבין מה קורה בבתי הספר, ולכן החלטתי לשאול את המנהלים כיצד הם מבינים או מציירים את המבנה הארגוני של בתי הספר. נתתי להם תרשים מתוך מחקרו של דוקטור דן גיפטון שנעשה בישראל ובאנגליה על בתי הספר היהודיים, על בתי הספר היהודיים באנגליה, אגב לא רק היהודיים, באנגליה ובישראל, ושאלתי את המנהלים האם התרשים הארגוני הזה מתאים גם לתרשים הארגוני של בתי הספר שלהם. התרשים הארגוני הזה מייצג כמובן מערכת מאוד דינמית וחסרת יציבות, ומערכת מהסוג הזה מהווה איום אבל מאפשרת חלון הזדמנויות להתפתחות ויצירתיות מקצועית. כמובן שהמנהלים
לא הזדהו עם התרשים הארגוני הזה, והם יצרו תרשים ארגוני אחר. רוב המנהלים ציירו את התרשים הזה, וגם המורים אגב שביקשתי מהם לצייר את, את התרשים פחות או יותר הוא היה אותו דבר. מקומו של המנהל השתנה, הוא בדרך כלל היה במרכז ה... במרכז התרשים, כאשר בעצם אנחנו רואים שבתוך בית הספר ישנן שתי תת מערכות, מערכת של החינוך של הלימודים הכלליים ומערכת ללימודי הקודש, כאשר התלמידים נמצאים בתחתית הסולם, בתחתית ההיררכיה של המבנה של בית הספר. מה שאנחנו רואים ששונה מאוד מהתרשים של גיפטון, זה שבעצם ההורים לא נמצאים בכלל בתוך התרשים הארגוני של בית הספר. לכל בתי הספר מבנה צנטרליסטי מובהק בעל מאפיינים בירוקרטיים שנשלטים בידי ועד בית הספר המשלם להם את משכורתם וכפופים לו. צוות בית הספר מפתח פדגוגיה של הישרדות, כאשר הפעילות של ועד בית הספר נעדרת שקיפות, אני יודעת שאני אומרת דברים לא פשוטים, והיא מתבססת על שיקולי דעת בעלי אופי שיוכי בעיקר. אין לבד בית הספר קוד אתי רשמי הקובע את גבולות ההרשאה של פעילותו, ולכן בפועל הוא השליט העיקרי על כל הנעשה בבית הספר. להורים אין מקום רשמי בעיצוב עולמו של בית הספר. בכמה בתי ספר הם משמשים בוועדות אד-הוק בעיקר לצורכי קידום מטרות בעלות אופי טכני אינסטרומנטלי. הורים רבים הביעו אכזבה מהיעדרו של המרכיב הקהילתי בבית הספר, אותו מרכיב המאפשר יצירת קשר תרבותי חינוכי בין ההורים לבין המוסד החינוכי. רציתי גם לציין, ואין לי זמן לנתח את העניין הזה, שבעצם אני עובדת בשלוש מדינות, מדינה אחת שהיא מאוד צנטרליסטית, מדינה שנייה בלגיה שהיא דו-לאומית, ומדינה שלישית שהיא שוויץ שהיא מדינה רב-לאומית, ולכן המקום של השפה והקשר בין שפה וזהות והשאלות של הצנטרליזם בהקשר הזה הן מאוד מהותיות כדי להבין את כל הסוגיה המאוד מורכבת הזאת. הבעיה המרכזית של בתי הספר היא האוריינטציה של בתי הספר, שהיא אוריינטציה פילנטרופית, דהיינו של שליטה כלכלית, חברתית ודתית של אליטות, שמידת הקרבה להן קובעת את מעמדם של צוות המורים והתלמידים בהיררכיה הבית ספרית, ולא אוריינטציה מריטוקרטית, דהיינו בחברה מריטוקרטית הכישורים, המאמץ והיכולת חשובים יותר לקידומו של האדם מאשר קשרים וסטטוס חברתי. גישה זו מאפיינת מערכת קשרים בחברות מסורתיות ובקבוצות מיעוט, וכך גם את החברה היהודית המסורתית שהתפתחה בגולה. ושינוי האוריינטציה קשור בשינוי המבנה הארגוני של בית הספר מבירוקרטי למערכתי. כפי שראינו, המבנה הארגוני של בתי הספר הוא מבנה בירוקרטי, ואני טוענת שכדי לשנות אותם יש צורך להפוך אותם לבתי ספר בעלי אופי מערכתי קהילתיים. אני רוצה עוד להרחיב בנקודה הזאת מעט ולהגיד שלאנשי הקהילה ולעשיריה השייכים לבד בית הספר יש יחס פילנטרופי אפריורי כלפי בית הספר. דהיינו, הם תורמים לבית הספר מתוך נדיבות לב ורצון לסייע לנזקקים ומתוך מודעות לחשיבות המשך קיומו של המוסד הזה, אבל ישנם מקרים בהם העשירים התורמים למוסד אינם שולחים את ילדיהם למוסד זה, והתרומה מחפה על תחושת האשמה על כך שהם שולחים את ילדיהם לבתי ספר יוקרתיים פרטיים לא יהודיים. טוב, אנחנו כמובן מכירים את הדברים הללו, ומערכת היחסים הזו מעניקה לתורמים ולמתווכים המביאים את התורמים תחושת עליונות ופטרונות. בעלי המאה רוצים להיות גם בעלי הדעה, והם משפיעים באופן ישיר או עקיף על הנעשה בבית הספר ועל תכניו הלימודיים. לפיכך הסטטוס המכונן של בית הספר הוא הסטטוס השיוכי ולא ההישגי, כלומר בתי הספר רוכשים את מעמדם בזכות השתייכותם לאותם נדבנים או לרשתות השונות המעניקים לבתי הספר כסף ויוקרה, ולא בזכות הישגיהם ורמת החינוך ורמתם החינוכית והלימודית. וכמובן שככל שאוכלוסיית בית הספר קרובה יותר לפטרונים הללו, כך מצטמצמת יכולת הצוות החינוכי להפעיל כנגדה סנקציות שליליות, והדבר גורם למצבים לפעמים של חוסר משמעת וכל מיני בעיות אחרות שמתעוררות בבית הספר. עכשיו, בחברה המודרנית שבה הרבה מן היחסים הם תכליתיים ומעניקים סטטוס מוגבל, הצורך וההזקקות לקיומם של יחסים ראשוניים גדול, והצורך זה גדול פי כמה בחברות מיעוט. וכמובן מה שאני מציעה מבחינה סוציולוגית, להפוך את בית הספר מקבוצה במשמעותה הסוציולוגית לארגון.
אבל מצד שני, כפי שראינו, המבנה הארגוני של בית הספר, של בתי הספר, הוא בעל אופי היררכי וליניארי, ונעדרת ממנו לחלוטין הזיקה למישור הקהילתי, ואילו כך בית הספר מצומצם באפשרויות ההשפעה שלו. ואני טוענת שאין לי זמן כמובן לפתח ולהרחיב את העניין הזה, אבל אני טוענת שהקמת קהילה בית ספרית מסוג קהילה מדגם פונקציונלי, כפי שהתפתחה בארצות הברית, היא בהחלט יכולה לעזור לסיטואציה הזאת, אבל כמובן אנחנו שוב צריכים לזכור את ההקשר התרבותי שבו בתי הספר האלה מתקיימים, והשאלות הקונקרטיות שבתוכם הם נטועים, והייתה לנו את ההקדמה המאוד חשובה של פרופסור בנו גרוס בעניין הזה. אסור לנו לשכוח שיהודי צרפת רוצים להוכיח נאמנות אזרחית לצרפת, והעניין ההקשר האזרחי הוא הקשר שהוא מאוד חשוב ומאוד משמעותי, ולכן אני לא יודעת איך אפשר יהיה להקים בתי ספר מהסוג הקהילתי שאני חושבת וחולמת עליהם מבחינה תיאורטית. כלומר, למעשה, שני הממדים שבהם מתרחשת העשייה בבתי הספר היהודיים הם בממד המיקרו ובממד המקרו, כאשר בממד המיקרו מערכת היחסים היא מערכת יחסים ראשונית, שאני חושבת שצריך להפוך אותה למערכת יחסים משנית לטובת השיפור המקצועי של בית הספר, ומצד שני, במישור המקרו מדובר בקהילה נורמטיבית שפועלת כרגע באופן פסיבי, גם בגלל הירידה בשיעור הפעילויות הבלתי פורמליות בבתי הספר, כפי שג'ו ציין קודם לכן, ואני הייתי רוצה לראות אותה כקהילה נורמטיבית אקטיבית. כל הדברים הללו כמובן שמתרחשים בתחום המיקרו והמקרו משפיעים על מטרות בית הספר, כאשר השאלה היא האם בית הספר צריך להיות בית ספר ליהודים או בית ספר שנותן חינוך יהודי, אבל אם החינוך היהודי הוא ברמה כל כך נמוכה, אז שואלים ההורים, אז בעצם בשביל מה אנחנו עושים את כל הדברים האלה? וכמובן לעניין הזה יש גם כן משמעות בתחום הניתוח הסוציולוגי. נשאלת השאלה האם העובדה שהם מקובצים במקום אחד נותנת להם הכרה שהם באמת קבוצה, והאם זה, האם ההכרה הזאת אמורה ליצור סולידריות, או שמא חינוך יהודי טוב אילו היה ניתן היה יוצר סולידריות, והסולידריות הזו הייתה יוצרת בהם הכרה שהם באמת קבוצה, ולהכרה הזאת יש כמובן חשיבות רבה מאוד לגבי ההמשכיות היהודית. כל השאלות הללו למעשה מראות לנו שיש לנו כאן שתי תפיסות עולם דיכוטומיות, מסורתית כפי שהיא פועלת כיום בצרפת, של עירוב בין הממדים במישור המיקרו והמקרו ועמימות לצורכי שליטה לדעתי, לעומת גישה מודרנית שדורשת דיפרנציאציה בין הממדים, והיא מחייבת כמובן גישה דיאלקטית. כאשר מה שאני חושבת שעשוי לעזור לבתי הספר זו דיאלקטיקה בין ההיבטים של ניכור ומעורבות בממד המיקרו והמקרו, דרישה להיפוך של המינון בין ההיבטים של ניכור ומעורבות כפי שהצגתי קודם לכן, הגברת הניכור בממד המיקרו והמעורבות בממד המקרו. תודה רבה. אנחנו מודים מאוד לדוקטור זהבית גרוס, באמת על המחקר, אני חושב שזה מחקר חלוצי. ממש. חלוצי בחינוך היהודי במרחב הפרנקופוני, ומכיוון שאנחנו כולנו נמצאים תחת ההשפעה הגלובלית של מצד אחד ארצות הברית, ומצד אחד הפרובינציאלית שלנו כאן, ואני חושב שהדברים הייחודיים הללו ששמענו, באמת יכולים לפתוח את העיניים וגם להצביע על שורשים של בעיות יסודיות שהן נוגעות לנו לכולנו כעם היהודי וגם לנו כאן בישראל. נשאר לנו זמן קצר, פחות מהמתוכנן, לדיון ולשאלות, אבל בכל אופן לא נוותר על כך, ולמי שיש רצון להעיר או לשאול, בבקשה. מאוד חולק על החלק השני, ואני אשאל שתי שאלות והערה.
האומנם 1933-40, תרשה לי להיות ספקן. אי אפשר להשוות את הדברים. צרפת איננה ב-33, איננה ב-36 ואיננה ב-40. השאלה השנייה באותו הסוג, אותה הערה, ואני מכיר טוב את צרפת, אני חושב שזה בלשון המעטה מוגזם לדבר על גטואיזציה של הקהילה היהודית בצרפת. יש בעיות חמורות בכמה אזורים, אפילו לא ברובעים אלא בכמה אזורים, לצערי הרב לעתים מסביב לבתי ספר, אבל אי אפשר לדבר על גטואיזציה. לגטו יש, זה מושג מאוד מוגדר. רק עוד, ואני חושב שיש בעם היהודי היום, בציבור היהודי, שתי גישות. גישה מאוד מחמירה, וגישה שרוצה לשמור על פרופורציה. ואני חושב, ואני מזדהה עם אותם אנשים שאומרים, צריך להיאבק בכל הכלים נגד האנטישמיות. אבל לא צריך להפוך את האנטישמיות אומנם הסתייקת ונזהרת, אבל לא להיות נביא, אם בכלל אפשר להיות נביא, לתקופות הרת אסון. אנחנו לא במקום הזה, לפי דעתי. הדבר השני, זה לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים את זה בכנס, עניין של בחינוך היהודי, ואני חושב שזה מחוץ לכל המחקרים, והם דברים מאוד מאוד חשובים, ותורמים הרבה מאוד. אני בתפקידי האחרון הייתי ממלא מקום יושב ראש רשות החינוך של הסוכנות היהודית לפני כמה שנים, והזדמנתי לבקר הרבה מאוד בתי ספר גם באירופה, לא רק בצרפת אלא גם באנגליה, ואני יודע פחות על אמריקה, אבל גם אמריקה. הרי יש איזה דבר אבסורדי, ואני לא איש דתי, יש דבר אבסורדי בחינוך היהודי, שברוב בתי הספר מי שאמור ללמד, ואנחנו יודעים שללמד זה לא רק ללמד מתמטיקה, ללמד יהדות זה משהו אחר, וזה בולט במה שהוצג פה, הם במצב הנחות ביותר. אין להם הכשרה מקצועית, ואין להם עתיד כלכלי במרכאות. ואני חושב שעל זה היה צריך לתת את הדעת ולשים את הדגש מיידית כדי לנסות לתקן. תודה רבה. תודה רבה. לדוקטור זהבית גרוס, אני כמה שאלות מתודולוגיות. דבר ראשון, כשעושים השוואה כזאת, אני תמה על כך שאין השוואה עם מסגרות חינוכיות אחרות בצרפת. מסגרות חינוכיות פרטיות ואחרות. סך הכל יש מסורת גדולה בצרפת, והמערכת היהודית לא פועלת בחלל ריק. ב', מדוע אין הצעה להשוואה עם מה שקורה במקומות אחרים בעולם, למשל בצפון אמריקה או בדרומה. החינוך היהודי ככלל לא פועל בחלל ריק, וגם את הפרמטר הזה צריך לקחת בחשבון. 3, אני שמעתי בהבלעה התייחסות לשאלות התכניות. השואל הקודם התייחס לשאלה של ההכשרה המקצועית של המורים, אבל בסך הכל אנחנו נמצאים בתוך מערכת שבה אף פעם המורים לא הוכשרו, לא תוכנית ולא מקצועית, זאת אומרת לא דיסציפלינרית ולא דידקטית פדגוגית, והם נדרשים לעשות מלאכה מאוד מאוד קשה. אבל בהקשר הזה ראוי לציין את העובדה, ואם כבר הזכרת את הפועל של מכון אנדרי נהר, ראוי לציין שבשנים האחרונות הם משנים את המפה בצורה מאוד מאוד משמעותית, בכך שהשיגו תעודה מוכרת על ידי השלטונות, שהיא דומה לתעודה מקבילה במקצועות הכלליים בצרפת, והדבר הזה גורם לשדרוג מאוד מאוד משמעותי של המורים. כמובן, שאלת ההכשרה הבסיסית נשארת בעינה.
ואחרון חביב, היה בין השיטין, היה נדמה שיש לך איזושהי תפיסה של מה ראוי להיות החינוך להיות, והמציאות שהיא שונה מן התפיסה הזאת, היא לצנינים בעינייך. אני תוהה האם מבחינה מתודולוגית זו גישה מחקרית ראויה. תודה. תודה רבה על השאלות הרציניות. בבקשה, השואל הבא. Thank you. Please allow me to speak in English. My באנגלית בבקשה, כי העברית שלי לא טובה כמו של ג'ו, וגם כמובן שהצרפתית שלי לא טובה. אני עובד באי קטן, לא רחוק מאירופה, שם יש לנו כמה בתי ספר יומיים יהודים, ואני מצדיע לעבודה שמבצע מכון אנדרי נהר. אני חייב להצדיע לה, כי אנחנו עובדים בשיתוף פעולה הדוק עם מבחינת הכשרת מורים ופיתוח תכנים, והתכנים אנחנו מבקשים לפתח השקפה אירופאית של, לגבי התכנים ובכלל לגבי חינוך יהודי. שאלה ספציפית לדוקטור זאביד גרוס, אני חושב שזה גם מקביל לאחת השאלות הקודמות, מדוע לא בחנת קהילות, מודלים של קהילות יהודיות אחרות באירופה? אני חי בקהילה שבה מרבית היהודים, החלק המשמעותי של הילדים היהודים הולכים לבתי ספר יהודיים. ישנם בתי ספר גם ריקים, כי יש יותר בתי ספר מילדים, יש מקומות ריקים. מרבית המורים עברו הכשרה כיום, המשכורות שלהם הן זהות למשכורות שבמערכת הכללית הממשלתית, ולכן אני תוהה מדוע בחרת לבחון חלק אחד ספציפי של אירופה בלי להסתכל קצת שמאלה וימינה במפה, אולי אפילו טיפה יותר שמאלה. חיים וקסמן, לפרופסור גרוס, הזכרת שהיום היהודים בצרפת מתארגנים נגד האנטישמיות, ובזה הזכרת שזה המצב שונה ממה שהיה לפני השואה. מעניין, לא הזכרת גם את הביטויים החזקים נגד האנטישמיות מצד ראש ממשלת צרפת וממשלת צרפת. האם הביטויים האלה משפיעים על מצב היהודים בצרפת והזהות היהודית בצרפת? תודה רבה. אחרונה חביבה, יש כאן עוד אחד. אז שני אחרונים, לפני האחרונה החביבה, זה טובה אילן. תציגי את עצמך. טובה אילן. לפרופסור גרוס, בין הגורמים לאנטישמיות, הזכרת גורמים רבים, ולא הזכרת את בעיית האסלאם, או המוסלמים, או המאגרים מארצות האסלאם. ואני שואלת על זה, באיזו מידה זה באמת מרכזי בצרפת. והשאלה שהיא קשורה לשאלה הזאת, הזכרת כדבר חיובי את ההידברות הבין דתית, אבל הזכרת בין יהודים לנוצרים, אם אני זוכרת נכון, והשאלה אם קיימת באותה מידה, רק פעם שיש הרבה יהודים מצפון אפריקה וכו', ויכלה להיות הידברות גם עם הבין דתית עם האסלאם, האם מתקיימת כזאת? תודה רבה. אחרון חביב, השואל האחרון. חנן אלכסנדר. קודם כל קצת לעזור לזאביד גרוס, כאילו היא קרינה פה קצת אור על מקום אחד, ורוצים, כל כך טוב האור הזה, אנחנו רוצים את זה כאילו בכל המקומות. כמובן שהדרך האיכותנית לנסות להתמקד ולהעמיק במקום אחד, ומתוך זה גם ללמוד על המקומות האחרים. דווקא באנגליה יש אנשים שחוקרים את הנושא. אולי אפשר היה יכול להיות יותר. דווקא בצרפת וארצות הפרקופוניות דווקא אין. ואם כן, יש תרומה אדירה וחשובה ויש לציין זאת. לפרופסור גרוס הייתי רוצה לשאול פשוט, בדיון הזה על האנטישמיות החדשה באירופה ובמקומות אחרים, הקשור במיוחד לאינתיפאדה האחרונה,
בדרך כלל יש איזשהו הבחנות בין אנטי-ישראליות ואנטי-ציונות ואנטישמיות, לנסות לפחות להבין באופן יותר במורכבות את המצב, הייתי רוצה שלהתייחס גם לנושא. תודה. כמובן שהאווירה בצרפת, אם להשוות, או באירופה, להשוות את זה עם 33, זה יכול להיות מוגזם, בהחלט. זאת אומרת, אין כאן סכנה פיזית ליהודים כפי שהיה בתקופה הזאת. זה ברור. וגם יש לציין, וזה חוזר לכמה שאלות, שהממשלות באמת נוקטות באמצעים ונראים ונראות באמת לקחת את הדברים ברצינות, כמו שיראק ורפרן ואחרים בצרפת, שהם גינו באופן חריף מאוד את כל מה שהיה אנטישמי וכן הלאה. זה נכון בהחלט. זה נכון, אבל גם נכון כשדיברתי על גטואיזציה, הייתי רוצה להגיד שהמובן הזה הוא לא במובן הסוציולוגי, אבל הוא במובן המנטליות. זאת אומרת, לאט לאט היהודים רואים את עצמם כגוש, רואים אותם כגוש מיוחד. דבר כזה לא היה מקודם. היהדות והיהודים היו נראים בעיני עצמם וגם בעיני האחרים בעיקר כאינדיבידואליים. זאת אומרת, כצרפתים שהם יהודים. המושג הקומונטרי הזה, שיש כאן גוש מיוחד, לז'ויף, דבר כזה הוא חדש. והוא גם בעיני היהודים וגם בעיני האחרים. והמנטליות הזאת היא דבר שהולך וגולש יותר ויותר. אולי זה לא נראה לעין, אבל ברור מאוד שהיהודים, יותר ויותר יהודים מרגישים את זה. אני אתן כמה דוגמאות. למשל, לפני יומיים פגשתי כאן בחורה שהייתה, שמבקרת עכשיו בישראל. היא עובדת בעירייה בצרפת. אז דיברנו, היא אמרה לי, לא יכולתי להגיד לקולגים שלי שאני נוסע לישראל. הם לא היו מקבלים את זה. ואני לא יכולתי להמשיך בעבודה, לא הייתי מספר להם את זה. יש לי חברים שאומרים שאם הם מוזמנים לארוחת ערב או משהו כזה עם גויים מסוימים, הם מפחדים להגיד שיש להם קשרים עם ישראל. זאת אומרת, זה יוצר מנטליות שהיהודים רואים את עצמם יותר ויותר לא כחלק אינטגרלי, שווה זכויות לא באופן רשמי, אבל הם מרגישים את זה. ולאט לאט נוצר את הרעיון שהם משהו מיוחד. לזה קראתי גטואיזציה. ראיה לדבר שהרבה יהודים, הרבה יחסית מה שאפשר, מוציאים את הילדים שהם מבתי הספר הכלליים ומביאים אותם לבתי ספר יהודיים. לא בגלל שהם מחפשים יהדות, כפי שאמרו, אלא מפני שהם אינם מסוגלים להמשיך להיות חברים בתוך בית הספר הזה. ילד יהודי, וזה היה, שהוא נתקף בבית ספר כללי, זה לא הוציאו את הילד המתקיף, אלא הוציאו את הילד היהודי, והוא נאלץ לעזוב. ואין זה מקרה אחד או שניים, יש הרבה. נכון, זה המצב שונה בכמה מקומות, ובערי השדה ובפריז ובסביבת פריז, זה נכון. אבל המצב קיים כזה, והמנטליות הולכת ומשתנית. וכמובן, אני לא דיברתי מספיק בנוגע להשפעה של המוסלמים, אבל זה חלק עיקרי מהבעיה, ואני מקשר בין שני השאלות. החלק הוא שהמוסלמים הולכים, והם יותר ויותר רבים ופרים וישרצו שם. זאת אומרת שההשפעה שלהם הולכת וגוברת. זה ברור מאוד. והם יסוד החנית כל האנטישמיות. האנטישמיות החדשה הזאת היא מסתוספת לאנטישמיות הקיימת מהימין הקיצוני שהיה מאז ומתמיד, ויוצר מצב חדש. כמובן, היום אנחנו עוד לא רואים את זה בצורה ברורה, אבל ברור שהאוכלוסייה הזאת מרגישה יותר ויותר את המשקל האלקטורלי גם שלהם ואת ההשפעה. וזה הופך כמובן המצב, אני חושב, מסוכן. לא מסוכן פיזית, למרות שהיו גם התקפות כאלה. אבל האווירה הכללית הנוצרת כאן היא אווירה, כפה שאמרתי, שהיהודים נאלצים,
נאלצים בסופו של דבר להרגיש את עצמם מיוחד ולאט לאט גם כן לעזוב. כך אני רואה את המצב. ברור מאוד שאין כאן ליצור פחדים, אבל מצד שני אין כאן לא לראות את המצב. זאת אומרת, אם למדנו משהו ממה שהיה, ואם למדנו משהו מהשואה, זה באמת של הדעת ולהיות ערים לסכנות האפשריות. יכול להיות שאני מגזים, אבל אני חושב שיותר טוב להגזים מאשר להעמיד את הסכנות במובן זה, כי אנחנו מלומדי ניסיון בעניין הזה. בנוגע למלחמה נגד האנטישמיות, זה נכון מאוד, יש מלחמה כזאת, היהודים לוחמים, ואני ציינתי את הדבר הזה, דברים שלא היו אפשריים מקודם, אני מברך על זה, אני חושב שבאמת הם צריכים לעשות את זה. מצד שני, אני רוצה להגיד שהמלחמה הזאת והתגובה של הממשלות, כפי שדיברו מקודם, לדעתי הן אינן יכולות לענות על המצב. ולמה? והשתדלתי להגיד את זה. מפני שיש כאן טעות לגבי הנושא מה זה אנטישמיות היום. האנטישמיות, כשהצרפתים, הגויים, מדברים על אנטישמיות, הם עדיין רואים את זה לאור מה שהיה מקודם. ואנטישמיות כזאת אין היום כזה. אבל המצב בנוגע לישראל, זה יוצר האנטישמיות. זאת אומרת, יש כאן גלישה מנושא אנטישמי לגבי אנשים פרטיים, זה אין, לגבי המושג הזה של עם. קולקטיביות כזאת, היום זהו הנושא. ואם הממשלות הצופיות, בעיקר, הן לוחמות נגד כל אנטישמיות פנימית בתוך צרפת, אבל זה יוצר קרע אצל היהודים, כי היהודים אינם מוכשים להזדהות עם ישראל. והם לא יכולים לא להזדהות עם ישראל. ובשביל זה יש המצב הזה שמתגבש לאט לאט, שהם מרגישים את עצמם מיוחדים, והם לא יכולים להביע את הזדהותם בפומבי. אז ברור שזה יוצר קרע פנימי, אבל זה גם עושה שהמלחמה של הממשלות היא לא מלחמה אמיתית. אני רוצה לתת דוגמה. דוגמה קטנטונת בעניין זה. לא, צריך לענות בעניין זה בנוגע היה שם איזה קומיקאי דיודונה שהביע את עצמו ממש באנטישמיות, לבש בבגד היטלרי ואמר חייל היטלר בנוגע ליד לחייל של ישראלי כזה. היה דיון בבית המשפט. המת המשפט לא הכשיע אותו. למה? מפני שאמרה לא הייתה כאן התנגדות לאיזה דת מסוימת. וזאת הטעות בדיוק. זאת אומרת, הוא לא התקיף את היהדות, הוא לא התקיף את היהודי הזה, אבל הוא התקיף את הרעיון הכללי הזה של יהודי כבתוך עם. והיום השאלה של האנטישמיות היא לא מלחמה נגד פרטים, אלא נגד הזהות היהודית, הלאומית והזכות של היהודים להיות עצמאים, כמו שאנחנו אומרים, חופשי בארצנו. לקבל יהודי כקורבן, או יהודי שהוא דיני והוא אינו את החופשיות הסוברנית על ארצו, זה מקבלים. אבל ברגע שהיהודי אומר בגאות, ואנחנו צריכים להגיד את זה לדעתי, שאנחנו עם חופשי בארצנו, את זה דווקא, זה האנטישמיות של היום. תודה רבה. מפני שלא הייתה שאלה אליי, אז אני מבין שאולי אתם מסכימים עם כל מה שאמרתי, או שלא אמרתי הרבה. אני רציתי להוסיף הערות על מה שנאמר עכשיו, גם בשאלות וגם בתשובה של פרופסור גרוס. אני גם כן לא מסכים עם פרופסור גרוס. ואני חושב באמת שהוא מגזים יותר מדי, אבל אולי זה חוכמתו גם כן להגיד את הדברים בבירור. ולמה אני חושב שהוא מגזים, ושכל אלו שמדברים
על המצב של היהודים בצרפת ובאירופה, הם מגזימים כשהם מדברים על דברים של סכנה. ליהודים הגרים בצרפת, ואולי מפני העבודה שלי אני פוגש הרבה מהם, אני לא שומע דיסקור דה ויקטימה. האנשים לא חיים כבסכנה. אז בן אדם שבסכנה ושל מודע בזה, אז כבר זה חצי סכנה. על מה שנאמר אני רוצה להוסיף שצריך להבין שהעניין של הקהילתיות, וזה הנושא של הכנס הזה, קשה מאוד להבין בצרפת ואולי בכמה ארצות באירופה. קהילתיות זה לא מושג אירופי, ובכלל זה לא מושג צרפתי. כשמדברים על קהילתיות בארצות הברית או פה בארץ, בצרפת מדברים בדרך כלל אולי מקסימום על בית כנסת, ואולי כמעט רק היהודים יכולים לפעמים לדבר מזה, ויש עכשיו איזה מודה להגיד שהקומונטריזם זה לא דבר טוב בשביל צרפת. וזה לא בשביל היהודים, זה בשביל המוסלמים. ולמה? כי באמת השאלה היום למוסלמים שגרים בצרפת ובכמה ארצות באירופה היא, האם הם מוכנים לעשות את כל העבודה, את כל המאמץ שהצליחו היהודים להיות לא יהודי רק בבית, אבל יהודי בבית ובבית כנסת, וצרפתי לכל דבר בחיים. מה שלמוסלמים זה דבר שלא מקובל, והרבה מהמוסלמים בכמה ארצות, בשבילם זה אי אפשר היום להגיע למחשבה כזו. ודבר אחרון זה האירופיות. זה גם כן תשובה לך, סיימון. גם כן זה מה ש... מי שמסתכל על צרפת לא יכול לראות במראה ראשון את מה שהולך פה זה כבר כמה שנים. שאנחנו הולכים ונראים בחיים היומיומיים שלנו לא עוד כצרפתים, אלא כבר כאירופאים לכמה דברים. לא רק שהכסף עכשיו כמעט ולא היה רעש על זה, שכל האנשים בצרפת וגם אנשים ותיקים השתמשו ביורו כדבר טבעי, שבחדשות, בעיתונים ובטלוויזיה, ברדיו, מדברים כמעט חצי על מה שקורה בפינלנד או באנגליה, דברים שלא עניינו הצרפתים עד זה כמה שנים. כמה זמן דיברו בשבועות האחרונות על מה קורה בפולין ומה קורה בגרמניה, ויש כמה דברים בתרבות שמשתנים על זה. אז אני חושב שמי שרוצה להסתכל על יהדות צרפת ולא לוקח בחשבון את האירופיות שהולכת וגודלת בחיים היומיומיים, אז לא יכול לתרום הרבה. וזה הדבר האחרון, מה שקורה בתוך הכיתה של הבית ספר היהודי. ומה שקורה בתוך הכיתה של בית הספר היהודי הוא דבר שצריך תמיד לחשוב עליו, שבכיתה לא המורה, והמורה שדיברנו עליו עוד יותר, לא מסתכל בכל זה. הוא מנסה לשמור על מה שקיבל ולמסור אותו איכשהו לתלמיד. אז כל העבודה של החינוך וכל העבודה של הבית ספר היא אולי לשמור על המצב הזה שהבית ספר בצרפת הוא באמת ניטרלי לגמרי. בבית ספר אסור לעשות דברים שלא נכנסים בתוכנית,
ולבית ספר יהודי, שהוא בחוק של הבית ספר הפרטי, אפשר לדבר על ישראל, אפשר ללמוד על חגים יהודים, וזה האתגר שלנו. תודה רבה. קודם כל אני מודה לפרופסור חנן אלכסנדר שכבר עשה בשבילי את העבודה וענה את החלק הרציני של התשובה לשאלות המאוד חשובות שהועלו כאן. אל תשכחו שכפי שאמרתי, המחקר שלי הוא מחקר איכותי. מחקר איכותי אמור לעבוד בנקודה מאוד מאוד ספציפית, במקום מאוד מאוד ספציפי. הוא מעלה שאלות ספציפיות. העובדה שהמחקר איכותי מסוגל גם להעלות שאלות תיאורטיות עקרוניות שאפשר לעשות להם שימוש גם במדינות אחרות, זה פשוט היתרון הגדול של העבודה המאוד מאוד אינטנסיבית והמאוד מאוד עמוקה וממוקדת בנושא כל כך מורכב. אני רוצה לומר לך שלא הייתה לי שום קונספציה בהתחלה, להפך, אני יכולה לראות לך את הדוחות שכתבתי בהתחלה בהצעת המחקר. אני בכלל חשבתי שאני אלך על משהו לגבי הקשר שבין שפה וזהות, וזה בעצם מה שידריך אותי. הבעיה שלי הייתה, כפי שאמרתי לכם ביושר ובכנות, שהמנהלים לא שיתפו איתי פעולה בתחילת הדרך, והשאלה היחידה שהם הסכימו לשתף פעולה, זו הייתה שאלה לגבי המבנה. הדבר הזה, תהליך כזה יכול לקרות רק במחקר איכותי, והדבר הזה היה באמת דבר גדול, ובעצם מה שקרה זה שהמחקר שלי בודק את הדברים מהזווית של המבנה ולא מהזווית של התכנים. כמעט כל המחקרים שעוסקים בחינוך יהודי מטפלים בצד של התכנים. החידוש התיאורטי הגדול של העבודה הזאת זה דווקא ההבאה של הנושא מהזווית של המבנה. והדבר האחרון זה שאתם דיברתם על העניין הזה שצריך להשוות את זה לעוד כמה מדינות. אני קוראת לכם לקום ולקרוא לדוקטור גרוס להמשיך הלאה כדי שימשיכו לתת לי לעבוד הלאה למחקר הזה. תודה רבה, להתראות. תודה רבה באמת לכל העם ולכולכם, גם לקהל הכל כך קשוב. תודה.